סיפור. באחד הימים, בזמן אזעקות טילים, יצאתי כרגלי למקלט. בדרך החוצה ראיתי שישה אנשים שמתחבאים בין הקירות ונראים מפוחדים מאוד. לקחתי אותם איתי למקלט ופתחתי להם אותו, שיהיו מוגנים. פתאום הטלפון מצלצל. מסתכל על המסך, אמא שלי על הקו, שואלת לשלומי. מה שהקבוצה במקלט לא ידע זה שאני ערבי. התחלתי לחשוב, אם אני עולה אמא בערבית, מה יקרה? קודם כל פחדתי על עצמי, פחדתי שיתקשרו למשטרה או שיתקפו אותי. ואז פחדתי על הבחורות שהיו גם ככה בהתקף חרדה ויכולות לאבד את ההכרה. חתיכת דילמה, לדבר בערבית, לא להתבייש בזהות שלי או להיכנע לסיטואציה. בסוף בגלל הדאגה כלפיהם והחרדה כלפי עצמי, חרגתי הפעם ממנהגי ודיברתי עם אמא בעברית. אז אם אתם, הבחורות והבחורים שהכנסתי למקלט והודו לי, רואים אותי עכשיו, מרחבה. רואים לי סמך, תבוא כל יום.